פי היהדות, שבת היא מקור הברכה. עכשיו, שבת היא, לכן המספר 7 ביהדות הוא מספר טיפולוגי שלא נסביר אותו כרגע, זה ארוך, אבל הרעיון הוא שבשבת יש פה משהו מיוחד. שבת בעצם זה יום שאני עושה לעצמי ניתוק מכל העולם. על פי היהדות הוא יום מאוד מיוחד, ואני אומר לכם עד כדי כך מיוחד שיצא להיות בארצות הברית בלוס אנג'לס לפני הקורונה, והיה שם שני ישראלים שפתחו רעיון שנקרא מניפסט היום השביעי. מה זאת אומרת? הם לא דתיים, הם אומנם יהודים, אבל בלי קשר הם החליטו לעשות יום אחד בשבוע, יום ללא טכנולוגיה. בלי מסכים, בלי טלפונים, בלי אימיילים, פשוט יום כמו פעם מה שנקרא. שאני רוצה לפגוש אותך כבן אדם, לדבר איתך, לא כאילו כן, דבר. סתם להכיר את אשתי, את הילדים, לשבת בשולחן שבת. זו חוויה מאוד מעניינת. אני זוכר שפעם התארחו אצלנו בבית אנשים לא דתיים, כאילו לשבת, והם אומרים, איזה קטע, אתם מתלבשים כמו לאירוע ונשארים בבית. יש פה קטע יפה. תחשוב, באמצע, מתי יצא לנו כאלה דברים בחיים? לשבת כל המשפחה, לבושים יפה, מכובד, לא כאילו חסיים קצרים עכשיו, כמו ביום חול, ואוכלים ארוחה, ממש ארוחת חג. כאילו כל שבוע יש את זה. ופתאום אני מקשיב לילדים שלי, ושיספרו לי מה הם למדו בבית ספר, ואשתי, ואני, ואנחנו שרים, זמירות שבת, זה קטע מופרע, באמת זה קטע, כאילו תחשוב, יש שירים, מתי אתה מכיר אנשים שבאמצע הסעודה שרים? כאילו, וכולם מכירים את השירים האלה, זה יפה. אז זה מאוד מגבש, וזה מאוד מיוחד. ולכן שבת היא מקור הברכה, מכל הבחינות, כמובן מבחינה רוחנית, צריך ללמוד את הדבר הזה, למה אסור כך או אחרת בשבת, כי הרי אני, מה, אם השבת היא לנוח, אז אני נח בחוף הים, סבבה לי, אוקיי? למה אסור להליק את האור? או כל דברים כאלה שאתה מרגיש כאילו, תשמע, פעם, להליק את האור היה קשה. שתי אבנים, היו צריכים להזיע אלוקים לחבר'ה, תירגעו. אני לא יכול כל השבוע ככה. יום אחד, שחרר. הרי היום, אני לא צריך, אני זוכר שאני במלון בארצות הברית, אני לא מליק את האור אפילו, אני רק נכנס מליק האור, אחי. אני לא מתאמץ בכלל, אני עושה כאילו, אופ, תאמין? אני זוכר שפעם ראשונה שראיתי ברז, בלי יד, כאלה, בלי ידיות. איפה? ואז עשיתי ככה, אופ, יצא מים! מה זה, אני קוסם? אופ, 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 אופ. נו, אז כאילו, מה הבעיה בשבת לעשות כאלה דברים? אז אנחנו צריכים ללמוד את זה, וזה לא נושא שלנו כרגע. יש 39 מלאכות בשבת שאסור, והמלאכות האלה מלאכות שבשם קשורות לעשייה היומיומית שלנו, כמו לזרוע, לחרוש וכדומה, ואנחנו נראה שכל הדברים האלה בעלי חיים לא עושים. בעלי חיים לא זורעים, לא חורשים, לא צובעים, לא בונים, לא מבשלים. למה אני כיצור המשודרג ביותר בטבע, ככה כולם מודים, הבן אדם, צריך לעשות מעשים שאפילו בעלי חיים לא עושים? למה אני צריך לתרוח לאוכל מה שציפור לא צריכה לעשות? אבל אני פחות מציפור? אז חזל, לא נושא שלנו כרגע, חזל מדברים על חטא אדם הראשון, שבעקבות זה ירדו 39 כללות לעולם. בשבת, חלק מהכללות, אז ביום חול אני עובד, אני חורש, אני זורע, אני מבשל, אני בורר. בשבת אומר אלוקים, קח חופש. תכין הכל מראש, שחרר הכל. זה יום באמת של מנוחה מיוחדת אבל. מנוחה רוחנית, לא רק מנוחה פיזית, כי מי שמובטל, כל השבוע יש לו שבת, כאילו. אז זה משהו יותר רוחני, משהו שבאמת אותי ביני וביניכם. יום שאני 26 שעות, קצת מתבודד עם אלוקים, זה הרגשה מדהימה. אוקיי, עד כאן, הנה, שבת.